את הזמן על ביצות וכבישים לא היו חתיכות בארצנו אך היו יא חביבי נשים אך איפה הסרטן עם הטוריה והשיריה למה כבר לא רואים אותן הן היו אז רוחות כך ממעל על סוסי עדת שומר אך כיום הן רוכבות על הבר וחמור זה כבר עסק האחר איפה שכוהן הבחורות ההן עם הקוקו והסרפן עם הטוריה והשיריה למה כבר לא רואים אותן הן תמנו בחזה קרבלות וחמה רימונים לשעת אש אך כיום מחשופים יש כאלו שבקושי נכנס מה שיש אך איפה איפה הן הבחורות ההן עם הקוקו והסרפן עם הטוריה והשיריה למה כבר לא רואים אותן הן תרפו על הגורם את פושטי וקראו את הלב פה בזמן אך כיום זה שונה בפירושתי הן מיד ניגשות לעניין אך איפה הן הבחורות ההן עם הקוקו והסרפן עם הטוריה והשבריה למה כבר לא רואים אותה אך איפה הן הבחורות ההן עם הקוקו והסרפן עם הטוריה והשיריה למה כבר לא רואים אותן